הם מאזינים לפודקאסט, כף קופה, קמעונאות וזכיינות, העידן החדש, עם אלעד הדר ועורך דין אודי דן הירש. טוב, בוקר טוב, עורך דין אודי דן הירש. איך התגעגעתי אליך? כנ"ל, כנ"ל, <חגים, חגים, לא חגים, וואי, אחרי החגים, וואי, לפני וואי. החגים. הרגו אותנו, הרגו אותנו. התעוררתי הבוקר, לא זכרתי, יש עבודה, אין עבודה, ילדים צריכים ללכת נכון? לבית ספר, לא הולכים, מי הולך? ממש. אבל אשתי עשתה לי סדר. אז זהו, סוף סוף אנחנו פה, ספר לנו על מה אנחנו הולכים לדבר היום. <laughs> אז ככה, אנחנו אלעד, בכל הפודקאסטים, מדברים כל הזמן על מה צריך לעשות, איך ממנפים, איך עושים עסקת, עסקת זכיינות נכונה, איך נכנסים לעסקה נכונה. היום אנחנו רוצים לרכז את הטעויות הנפוצות. כשאני אומר נפוצות, אנחנו יכולים לקחת את כל הטעויות שהרבה זכיינים שנכנסים לעסקה עושים אותן, מוקשים בדרך שלא שמים אליהם לב, <אח> המשמעות היא משמעות הרסנית. אנחנו נשים אותם על השולחן, אנחנו נעיר את תשומת ליבם של הצופים <אבינים> שלנו היום. והצופים. והצופים, מה עושים, איך מזהים אותם, איך מנטרלים אותם ואיך ממנפים אותם. ל, אה, לעסקת זכיינות שהיא אתה מנצחת. אתה אומר, זה, זה, זה יתפוס לקלישאה הנפוצה של אה, לעשות מהלימון לימונדה. תקשיב, זה חד משמעית, חד משמעית. כשאני מבין איך משהו לא משחק לטובתי, ואני יודע מה אני צריך לעשות ואיך אני יכול למנף את זה, אני בסוף יודע לגשר במרבית המקרים, או אני יודע אם אני צריך להכשיל שם ולהרים דגל אדום ולהגיד, פה אני עוצר ולא עושה עסקה. אז בוא, בוא תן לי איזה דוגמה. בוא ניתן דוגמה. בוא ניתן דוגמה. כשאני נכנס לעסקת זיכיון, אנחנו כל הזמן מדברים על הצורך ללכת ולבדוק עסקה. Mm -hmm. אני פוגש רשת, הרשת מנהלת איתי משא ומתן, ושולפת לי מסמך שנקרא מזכר הבנות. המזכר הבנות, שמגיעים אליי הרבה זכיינים, הם מגיעים ממזכר הבנות חתום, ואומרים לי, יהודי, זה מזכר הבנות חתמנו עם הרשת, ואני מסתכל על מזכר הבנות ותופס את הראש. בסדר? תופס okay. את הראש. לא כי מזכר ההבנות הוא לא מסמך. מזכר ההבנות ש... זה כמו זיכרון דברים כזה? מזכר ההבנות זה כמו זיכרון, זיכרון דברים. אוקיי. Okay. עסקאות זכיינות, למי שלא מכיר ולא יודע, נהוג, לא כל הרשתות עושות את זה, חלק מהרשתות נותנות מסמך שמרכז לכאורה את כל התנאים המסחרים העיקריים, ואומרות לזכיינות, בוא תחתום על המסמך הזה, תחתום עליו, אנחנו נעביר אותו לאחר מכן. אחרי שתחתום, נעביר את העסקה לעורך הדין, ועורך הדין שלנו ישלח הסכם. מה קורה עם אותם זכיינים שפוגשים את אותו מזכר הבנון? כששולפים לך מסמך כזה, שהמסמך הזה נראה סך הכל אה, מסמך שמשמש את הרשת באופן קבוע, הכל נשמע הגיוני. אני לוקח את המסמך, מרבית הזכיינים, שעוד לא עובדים עם עורך דין בשלב הזה, חותמים עליו, ואז הולכים עם הדבר הזה לעורך לא דין, אומרים, הנה, אני חתמתי. טוב או לא טוב? אני חושב שזה גרוע, כי אתה בעצם מתנה איזה שהם כללים מסוימים, והסכמת אליהם. מה אומרת לך הרשת? אומרת לך הרשת, בלי מזכר ההבנות הזה, אני לא שולח... אני אחת, לא מתקדם בכלל. אני לא מתקדם. בוא תחתום קודם כל על התנאים המסחרים העיקריים, ולאחר מכן אני אתקדם איתך לעסקה. אין בבקשה הזאת של הרשת חשוב להגיד, אין שום דבר שהוא לא בסדר, הכל בסדר גמור. למה אנחנו כן צריכים לשים לב? אמרנו שאין לנו בעיה עם מזכר ההבנות? מזכר ההבנות הוא כבר הסכם. אני הולך וכשאני חותם אני מקבע את התנאים המסחריים. כשאני יושב כעורך דין ומגיע לי זכיין... זאת אומרת, זה לא שאחר כך אני אוכל ממש לשנות ולהתווכח. כבר הסכמת על התנאים האלה. זאת אומרת, מזכר ההבנות הוא בעצם הסכם. הסכמתי על תנאים. גם שילמתי מקדמה במרבית המקרים. יאללה, שמחלטים לי אותה, לוקחים לי אותה, אם אני בעצם לא מסכים עליה. אם אני לא מסכים עליה, ואז מגיעים אליי זכיינים כאלה, ואני יושב מנתח איתם את העסקה, והרבה פעמים אומרים, רגע, אבל לא הבנתי את זה בצורה הזאתי, הולכים לרשת, מנסים לשנות את זה. אז מה עושים, אודי, אם אני מגיע עכשיו לחתום עם רשת שאני נלהב, אתה יודע, הבעיה זה שרוב הזכיינים, וזה מה שאנשים מנצלים את הרגע הזה, הם מאוד חושקים ברשת. הזקן תמיד מגיע ממקום נחות יותר, ככה הוא מרגיש לפחות. ואומרים לו, תשמע, אתה באמת לא יכול להתקדם, אנחנו צריכים לראות uh, רצינות. רצינות זה שני דברים, תחתום לנו על מזכר ההבנות, ואחד, תן לנו כסף. מה אני אמור לענות? אז הוא צריך להבין ש... שוב, אין בעיה עם מזכר ההבנות. אנחנו צריכים להיזהר, mm -hmm. לא ליפול למלכודת של הלחץ. בעסקה, לכולם חשוב לסגור אותה כמה שיותר מהר. לאו דווקא ממינים לא טובים, רשת יש לה מיקום, היא רוצה לסגור, יש לה עוד זכיינים שעומדים בתור, יש לה הרבה זכיינים שמבלבלים לה את המוח ולא באמת רוצים להתקדם, הרשת רוצה קודם כל חתימה. זכיין חכם זה זכיין שאומר, רגע. יש פה מסמך משפטי, אני רוצה שעורך הדין מטעמי ייכנס כבר בשלב הזה. שנייה, אתה, תדעו שאודי, הוא אומר מסמך משפטי, גם לאותו מסמך שהוא כאילו אומר לך, זה לא מסמך של עורכי דין, זה רק אני ואתה מזכר הבנות. אין דבר כזה, אלא מדובר במסמך משפטי לכל דבר. מסמך משפטי לכל דבר מחייב. אני חייב לספר לך סיפור. אתה יודע, אנשים לא יודעים מה זה מסמך משפטי. אני מכיר מישהו שמחזיק בזיכיון של סלוודור דאלי. לייצור נעליים, נעליים בעיצובים של סלבדור דלי. ואמרתי לו, איך אתה מחזיק בזיכיון לעיצוב של סלבדור דלי? אומר, המפעל שמחזיק את הזיכיון, קיבל את זה ממפית שחתם עליה סלבדור דלי, כשהיה לו חוב של שתייה בפאב, הוא אמר, תשמע, את הציורים שלי אני לא אתן, אבל אם אתה רוצה לייצר עם זה משהו אחר, אני מוכן. הוא כתב את זה על מפית, הוא נתן את זה וזה תופס כאסמכתא משפטית. אז גם חוב בפאב שנכתב על מפית זה מסמך משפטי. כן, צריך להבין שגם הסכם בעל פה זה הסכם, ובסוף כשאני נכנס לעסקה, נכנס לעסקה מ משלב משא ומתן, וודאי וודאי כשאני חותם על אותו מזכר הבנות, אותו מסמך תנאים מסחרים, ולכן אחד הטיפים הכי חשובים שאני יכול לתת, כשאתם פוגשים את המסמך המשפטי הראשון, תגידו, רגע, אני רוצה עורך די מטעמי, שיסתכל, ייתן הערות. אל תסיימו את המשא ומתן בעצמכם בשלב הזה, אל תגיעו לגמירות דעת. להפך, תגידו, אנחנו לא מבינים, אנחנו רוצים שמישהו מטעמנו יבדוק. צריך להבין שהמסמכים האלה, הם הולכים ונהיים יותר ויותר משוכ, משוכללים. <שוכללים> משוכללים? משוכללים. משוכללים. היום כשאני מסתכל על המסמכים, וגם אני מכין אותם עבור רשתות, אז כשאני אומר אני, אנחנו כרגע מסתכלים מהצד של הזכיין, אבל גם מהצד השני של הרשת. כשאני מסתכל על אותם מסמכים, המטרה של הרשת היום, זה ללכת ולסגור את התנאים המסחריים בצורה כמה שיותר הרמטית כבר במסמך הזה. המשמעות שהזכיין לא יכול לנהל משא ומתן, או יותר קשה לו לזוז אחרי שהוא הסכים לתנאים. כשמגיע אליי היום זכיין לטיפול, אני אומר לו מראש, כשאנחנו צוללים בעסקה, יש הרבה מה לעשות בהסכם. יש מה המון... מה קורה, אודי, מה קורה עכשיו, אם אני מגיע ואני רוצה מאוד זיכיון של רשת, סתם אני בכוונה אגיד סטארבקס. הוא אומר לי, תקשיב, take it or leave it, אחי, יש פה ערימה של אנשים. אני יודע עכשיו ש-KFC, קנתק יפרי צ'יקן בארץ, אנשים מתחננים לזיכיונות שלהם. אתה בא הזכיין, אומר לך, אדוני, זה התנאים, תחתום, נתקדם, נעבור לשלב הבא, שים 200 אלף שקל, תחתום על המסמך הראשון. הוא אומר, אתה מתחיל להתווכח איתו, אומר, אדוני, לא מתאים, קום, צא מהחדר, יש עוד 20 פה מחכים. תשמע, זו שאלה יפה. שאלה יפה, ואנחנו חוזרים פה עכשיו לכל נושא ניהול המכירות. אם מישהו בא אל ואין שום מקום למשא ומתן, אני אשאל את עצמי פעמיים, האם זה מישהו שאני רוצה ללכת איתו עכשיו... כי להסתכל. גם אחר כך לא יהיה אני... לך על מה להתווכח. בעצם אין לך <אז> אוזן קשרת בצד השני, וזה סימן לבאות, מה ש... <אז> אני בכלל. לא אוהב לעשות עסקאות בלחץ. אני אומר, אם אתה עושה עסקה, לא בלחץ. זכיין שנכנס לתוך תהליך, אם הרשת לא נותנת לו את המרווח תמרון, את המקום, את ההבנה, שחלק מהתהליך עצמו זה היכולת של הזכיין לבוא, לתת הערות, להתבשל בתוך העסקה, אנחנו מדברים בדרך כלל על עסקאות, שנינו יודעים, שמגיעות למיליון, מיליון וחצי. מיליונים, עזוב. מיליונים, מיליונים. מיליונים. בוא נסתכל מיליונים. על הטווח הרחוק, עד שהוא מריץ את הרשת, עד שעלות ההקמה, עלות הזיכיון, עלויות התפעול, עד שהוא מגיע לנקודת איזון, זה מיליונים איך שלא הופכים את זה. ולכן זה כל כך לא מובן מאליו שיושב מולי, אם אני עכשיו רשת, יושב מולי זכיין שמביע עניין ורצינות. אני כרשת רוצה... נכון, אני רוצה גם לסגור את העסקה, ואני רוצה שאותו זכיין ילך ויתייעץ. אני, אני רוצה להרגיש שהוא עשה את התהליך שהוא בשל לעשות את העסקה. זה לא חוכמה להוציא לו מסמך, להחתים אותו, להכניס אותו לתוך העסקה, להגיד לו עכשיו, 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 בוא תסגור. אם אתה לא סוגר, הנה יש עוד עשרה שעומדים כאן, תופסים לך את המיקום, אין לך זמן לחשוב, בוא תחתום, בוא תחתום, בוא תיכנס. ואחרי זה למצוא את אותו זכיין שהוא בכלל לא בשל העסקה. מה עוד... התוצאה, אגב, רק של הדבר הזה? זה נזק היא... לכל הצדדים. בוודאי, לא רק הרסני כלפי הזכיין. הרי, הרי התוצאה הזאת, אני חוזר ואני אומר, גם הרשתות צריכות מסננת מאוד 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 צפופה בבחירת הזכיינים. אנחנו כל הזמן אומרים, הצלחה של רשת זה הצלחה של, שקשורה בזכיין. אם הזכיין לא... מרוצה, אם הזכיין לא בשל, אם הזכיין לא יקום בבוקר לעבוד, לא ירגיש שהוא עשה עסקה טובה. ולא עשה עסקה טובה בפועל, בסוף הרשת, היא, היא... ת... תיפגע גם. היא תיפגע אני גם. אני רוצה את... להתייחס משהו, וזה בנוגע להסכמים. קודם כל, גם אני וגם אודי עושים עסקים מהר. אנחנו עושים עסקים מאוד מהר. שלא תטעו שאנחנו אומרים ש... תמיד צריך לחשוב על זה ולישון על זה, אלא זה משהו אחר. יש פה מסמך משפטי שיכול להיות שאתה לא יודע לקרוא אותו. לא קיבלת עמוד אחד או שניים, לרוב זה מסמך שהוא מסמך מאוד מאוד מהותי, וחשוב שתבינו פה משהו. יוצא לי לא פעם לשבת עם בן אדם, והוא מסתכל, והוא מגיע, הוא אומר, אלעד, אני מכיר אותך, אלעד, שמעתי עליך המלצות, אלעד, אני רוצה לעבוד איתך, ואני מגיש לו דף של הסכם לחתימה, ואותו בן אדם מסתכל עליי בעיניים, אומר לי, אני סומך עליך, אני אפילו לא קורא, וחותם. אתם יודעים מה אני עושה באותו רגע? אני אומר לו, לא, תעצור, אני לא מוכן לקבל את הדף עד שאתה לא תקרא טוב טוב מה כתוב, ותבין ותשאל אותי אפילו כמה שאלות, כי אני לא מכבד בן אדם שלא קורא על מה הוא חותם. אין כזה דבר. חד משמעית. תקשיב, זה, זה, זה מראה לי בן אדם שלא הולך לכבד את ההסכם. ולכן הרשת צריכה להסתכל על זה בצורה אחרת. כשאתה בא לרשת... זה אפילו מטריד, זה אפילו מטריד. בטח, זה אומר מה, אתה הולך לעשות לי פה ויברח? <אח> אני רוצה שהבן אדם יגיד לי, נהפוך הוא, אני כל כך מכבד את המהלך שאנחנו הולכים לעשות, שברשותך אני לוקח את זה, אני רוצה לעבור על זה עם עורך הדין שמלווה אותי, ורצוי שתבחרו במישהו בתחום שבו אתם הולכים למישהו שיש ניסיון. <אח> אתה יודע שבדיוק שמעתי, אתה יודע שג'ף בזוס, אתה יודע מי זה? אמזון? מי, מי שלקח בשביל להקים את אמזון, אתה יודע שהוא לקח את העורך דין גירושים של החבר שלו. זאת אומרת, הוא לא היה לו אפילו, הוא אמר, זה כזה פשוט, לא צריך. עכשיו, אני מאמין שמאז הוא סידר את זה קצת, אתה יודע, וכבר הוא לא צריך להתעסק בדבר הזה, אבל תאר לך שהוא היה מקים את זה עם שותפים והייתה לו שם בעיה משפטית, בגלל שעורך דין גירושים הקים את ההסכם, ולא עורך דין שמתמחה בהקמה של חברות מהסוג הזה. אז מה שאתם צריכים להבין זה באמת... יכבדו אתכם יותר אם אתם הולכים לעשות עסקה עם רשת, ותגידו לו, תקשיב, זה כל כך חשוב לי, אני רוצה להתעמק בזה, ואחרי זה תיקחו את זה אפילו לעורך הדין שלכם. כן, חד משמעית, יכבדו אתכם יותר. רשת שלא נותנת לכם את האפשרות ללכת, לבדוק, להיכנס לעומק. ואני מוציא רגע את קנטקי ואת כל הרשתות הגדולות, כי ברשתות הגדולות זה קצת שונה. מה שונה שם? מה ששונה שם, שיש לנו בדרך כלל רשת בינלאומית. שההסכם הזה הסכם שעבר כבר הרבה מאוד מדינות והרבה מאוד זכיינים, ויכולת התמרון היא הרבה הרבה יותר... אה, מלכתחילה היא הרבה יותר מצומצמת. אודי, אבל... כן. שאני אגיד? יאללה, שאני אגיד. תגיד. אבל, אני אשתדל אבל... לזכור. אבל זה לא אומר וזה לא נוגד את העובדה שיש פה תהליך, ורשת מכובדת לא תלחץ אותי לבוא ולחתום. היא תבין? נכון. צריך לתת את דבר. אם אני צריך להיות זכיין שלה, אני אהיה זכיין שלה. והיא רוצה זכיין טוב, אז היא תבחן אותי ותיתן, וחלק מההתנהלות שלי באיך אני מתנהל, זה חלק מההחלטה שלה האם אני מתאים או לא מתאים. זכיין פזיז, שלא נכנס לעומק, יצטייר לא טוב בפני רשת. יכול להיות, יכול להיות שלא תוכלו באמת לעשות שינויים בהסכם. שהוא אומר לך, והוא יושב מולך, והוא אומר, תקשיב, take it or leave it, זה לא משנה, זה אני קיבלתי ככה את הזיכיון מחו"ל, אין לי דרך ויכולת לבוא ולעשות לכם שינויים, ונגיד והוא צודק. זה לא אומר שאתם מבינים את ההשלכות של מה שכתוב בהס זה לא להאמין, אני יכול לעבור איתכם על הסכמים. כמה ה' שמוסיפים בתחילת מילה, משנה את מהות כל המשפט. כמה פסיק במקום הלא נכון, משנה את מהות כל המשפט. ואנשים לא מבינים שהם לא יודעים לקרוא את השפה המשפטית. ואומרים, אבל אני לא הבנתי את זה ככה. כמה פעמים שמענו את המשפט הזה? אבל אני לא הבנתי את זה ככה. אני אומר לו, כן, אבל אתה צריך ללמוד לקרוא, וכל עוד אתה לא קטין, כל עוד אתה דובר את השפה... אתה לא יכול לבוא ולהגיד עכשיו בדיעבד, תשמע, אבל אני לא הבנתי, אני מצטער, אנחנו שנה בתוך התהליך, ואני לא הבנתי שאני לא יכול אה, לצאת מהזיכיון, לא הבנתי שאני לא יכול למכור את זה למישהו אחר, לא הבנתי שאני אצטרך אחרי חמש שנים לשלם חידוש. מה זה אומר חידוש? זה לא מתחדש אוטומטית? לא, התכוונו שהחידוש הוא כספי הזיכיון, אתה צריך לשלם אותם שוב. אגב, כל מה שאתה אומר כרגע הולך ומוצא מקום מכובד בתוך אותם מסמכים, בתוך אותם מסגרי הבנות. אני אומר שוב, הם הולכים ונהיים... משוכללים יותר. אנחנו משכללים אותם כעורכי דין, אנחנו רוצים לשים שם כמה שיותר תנאים. זה לא מחליף את ההסכם, אבל כשהדברים מס... העיקריים מטופלים שם, אחרי זה נורא קשה לזכיין ללכת ולזוז מאותו מקום ולנהל עליהם משא ומתן. זה מחזיר אותי לאמירה ששואלים אותי כל זכיינים, האם בהסכם זיכיון ניתן לעשות שינויים? כי הרשת לפעמים מסבירה לזכיין שאי אפשר לעשות שינויים בהסכם זיכיון, שלא יבוא בציפיות גבוהות שיהיה ניתן לבוא ולשנות את ההסכם. אני אומר לזכיינים, ההסכמים האלה הם הסכמים שנועדו, נועדו לעבור שינויים. הם חד-צדדיים, יש הרבה מה לעשות. אני לא אומר שאפשר לשנות את כל ההסכם מהקצה לקצה, אבל אפשר להפוך שם מובנים משמעותיות. תן דוגמה, תן דוגמה לדברים שאתה... חושב שהם מוקשים שאנשים לא מתייחסים אליהם בהתחלה, ואחר כך בוחים ניגע, על זה. אז בואו ניגע במכשול אחד שהוא מכשול משמעותי, שאני רואה אותו לפעמים בהסכם זיכיון. <אח> בואו נדבר רגע על תקופת האופציה. בדרך כלל הסכמי הזיכיון מדברים על תקופה ראשונה, ואחרי זה על תקופת אופציה, לפחות, לפחות אחת. מה אומרת תקופת אופציה? אומרת שאני מסיים את תקופת הזיכיון הראשונה שלי, ומקבל אופציה להאריך את ההסכם לתקופה נוספת. של מי אמורה להיות האופציה, אלעד, מתוך הניסיון שלך? של הזכיין. שלי, של הזכיין. עכשיו, זה בסדר שהרשת תבוא ותגיד אם הזכיין הפר את ההסכם, אם הוא נמצא בהפארה... אז בהחפה, היא יכולה לשלול אז... ממנו את האופציה. לשלול, וכל מיני סעיפים מגבילים אחרים. אני רואה לאחרונה סעיפים בתוך הסכם שאומרים... שהאופציה של הרשת. שהאופציה היא בהסכמת שני הצדדים. וואו. עכשיו, הדבר הזה, צריך להבין אותו. שזכיין שחותם על סעיף שאומר שהאופציה... שלזכיין תהיה אופציה להאריך את תקופת ההסכם, אבל האופציה היא בהסכמת שני הצדדים. זה אומר, זה אומר, שמעבר לכוונה הכללית של לתת לו אופציה, אין לו אופציה אמיתית, כי הוא צריך כרגע את אישור הרשת. זה לא אומר כלום, כש... זה בעצם לא נתנו לך שום אופציה, כי אתה חייב לשאול אותי, ואם אני לא רוצה, לא יהיה לך. זה אומר שהכניסו לי פה מילה לתוך ההסכם, שבעצם היא משמיטה את כל המהות של הסעיף. לא שמתי לב למילה, ומה שקרה לי, במילים עדינות, נדפקתי. אתה יודע, אין מילה מי שלא ראה, מי שלא עוקב עדיין אחרי השיעורים היומיים שאני מעלה מדי יום, אז קודם כל, אתם מוזמנים, זה פה למעלה להצטרף, ומי ששומע אותנו בפודקאסט, שישלח וואטסאפ ל-0522-659-651, תגיד, אלעד, בחייה, צרף אותי לשיעורים היומיים. כי באחד מהשיעורים היומיים, שבוע שעבר, סיפרתי איך הפסדתי 850 אלף שקלים בגלל שתי מילים. מעניין. והשתי מילים האלה היו ביחד ולחוד. זאת אומרת, האחריות המשפטית היא ביחד ולחוד, כשאתם עושים עסקים שותפים, ואף על פי שהייתי השותף הקטן ביותר בעסקה, הייתי מחויב למלוא הסכום לשלם אותו, בגלל ששני השותפים האחרים החליטו שהם מסירים כל אחריות מהתהליך, ואני לקחתי עליי את כל החוב. וואו, רק בגלל שתי מילים שנקראות ביחד ולחוד, ואנשים לא מכירים, אתה יודע, זה בין שלל המסמכים שיש לך, אתה פשוט עובר על אותם מסמכים ופספסת מה זה ביחד ולחוד. בסדר, אנחנו ביחד ולחוד, ואני מהתחושת ביטחון צירפתי הרי את רשם החברות, וברשם החברות כתוב שהייתי רק 20 אחוזים, אז מן הראוי, ביחד ולחוד. כן, אנחנו שותפים ואחראים, אני אחראי רק על 20 אחוזים. כן, אבל, ש... זה לא, אבל זה לא באמת זה מה לא ש... לא, זה לא המשמעות. זה לא המשמעות, ביחד ולחוד זה בדרך כלל. ביחד ולחוד על כל הסכום. ואכן, לסעיפים הקטנים, למיל, למילים שמצטרפות יש משמעות, וכשאני נמצא בלחץ, אני זכי, אני נכנס לתוך עסקה, יש לי קהות חושים, מופעל עליי לחץ, יש ציפייה שאני אחתום, וזה נראה לי סביר ואני חותם. שימו לב, לא להיתקע, לא לחתום, להגיד רגע, לא לפחד מהמשמעות של מה יקרה כשאני אומר רגע. אם מישהו אומר לי, איבדת את העסקה, אז הוא לא צריך להיות שותף שלי. מה שצריך להיות שלי, שלי, בסדר? קצת במקום הרוחני. תגידו, רגע, אני רוצה ללכת לעורך דין. תן לי עוד דוגמה, אני ככה חולב אותך, כי אני יודע שאתה... בשביל זה אנחנו כאן, נכון. תן לי דוגמאות נוספות נתת למשהו אחד על האופציה, שחשוב שהיא תהיה אופציה שלי, ולא אופציה לשני הצדדים. מה עוד מוקשים שכדאי להיזהר מהם או לשים לב אליהם? בואו נספר על עסקה שאני כרגע מטפל בה, זכיינית. שעשתה עסקה, ובעסקה היא חתמה על הסכם הזיכיון, והרשת חתמה על הסכם הסכירות. והסניף שלה לא עובד טוב. והיא רוצה לסגור את הסניף. היא רוצה לסגור את הסניף. יש לה זכות חוזית גם להפסיק לעבוד, אין מה אז לעשות. אז הרשת רוצה שהיא תשלם את מלוא התשלומים? עכשיו, לרשת לא טוב שהיא סוגרת את הסניף. Mm. הקניון מוכן לשחרר אותה מההסכם. קניון כן, אומר, לי אין בעיה. אם את עוזבת, אני יכול להביא בקלות סוחר אחר במקום. אין לי בעיה שתצאי מוקדם מההסכם. אבל מי שחתום על ההסכם זה הרשת, והרשת אומרת לזכיינית, אני לא מוכנה להפסיק את ההסכם. וואו. אני לא מוכנה להפסיק את ההסכם. מכריחה אותה להמשיך. או שבטח תביא מישהי בנעליה שייכנס, אבל מי ירצה מישה להיכנס למקום בנ... שלא עובד? מישהי בנעליה. כי לרשת טוב להמשיך שם, ואולי להביא זכיין אחר חלופי. עכשיו נכנס פה דיון שלם. למה קורה? האם הזכיינית יכולה לצאת מההסכם ולהכריח את הרשת לוותר לה? כי הרי הביטחונות של הזכיינית נמצאים מול הקניון. אז אם הרשת לא מוותרת על ההסכם, לא יוותרו לזכיינית על הביטחונות. האם זה משהו שזה... שיכל להימנע מלכתחילה, אם היא הייתה מגיעה אליך לפני כן להסכם? אז פה דווקא היא הייתה לקוחה שלי, בסדר? לא מדובר פה על מישהו שלא הייתה לקוחה. ודווקא ההסכם הוא לטובתה, וההסכם מאפשר לה הרבה מאוד דברים. אבל הנה, זה משהו שגם אני כעורך דין, פעם ראשונה נתקל בו שרשת שזכיין לא מצליח והסניף הפסדי... עדיין רוצה לשמור על המיקום. הרי לא מעניין מכריחה אותה. מכריחה אותה. היא מכריחה. למזלנו, היה לנו סעיפים בתוך ההסכם שמאפשרים לנו להפעיל לחץ על הרשת, וסגרנו את הכול כרגע ב, בפשרה, והזכיינית מרוצה. אבל, הנה, צריך לקחת פה איזשהו לקונה מאוד... מאוד, שהיא פינה של הפינה של הפינה, mm -hmm. שזכיינית לא עובדת, רוצה לבטל את הסכם הזיכיון, אוקיי? Okay? מה אני למדתי מזה? שאני לתוך ההסכמים... התחיל להכניס סעיף שאומר שאם הזקן לא מצליח ומפסיק את ההסכם, הרשת מחויבת לשחרר אותו מהסכם הסחירות. מחויבת. אז אם, אז... מזכיר הנכ... אם... אם מזכיר הנכס משכירה כן, מוכן כמובן, כי היא משכירה נכס לא מוכן. כן, אם הוא לא מוכן, אז ברור. אז אי אפשר ל... לא, לב... אבל גם ככה זה בעיה שלה, עם הערבויות שלה, אם הוא לא... נכון, אבל, אבל אם... אבל שם הם היו הסוחרים בעצם. והם הזכירו לה. היא הייתה במעמד של ברשות, וכברת רשות, מישהי שעושה שימוש, ברת רשות זה מישהי שעושה שימוש מטעם הרשת במושכר, הרשת היא הסוחרת הראשית, והיא מעמידה את הביטחונות, כי בסוף אה, זו מערכת היחסים וזה בסדר גמור. אבל הנה, היא לא מצליחה, רוצה לסגור ברשות, אומרת לא, אותה ממשלה טוב, עכשיו המשלה, נתת המשלה. משהו מיוחד, ככה איזה פנינה, תן לי משהו שהוא מהקלאסי של הדברים שאתה רואה, ואתה אומר, זה דבר ראשון שאני אומר ואני משנה. כן, אז אני רואה הסכמים כאלה שנסגרים, מסגרי הב� כשאזור הזיכיון אה, רשום שהוא לא בבלעדיות, אז מגיע לי זקן עם אה, הסכם שאומר שאין לו אזור זיכיון בבלעדיות, המשמעות של זה זה שהרשת יכולה... לפתוח לתבור... מולו. לפתוח, אני... היא לא תעשה את זה, אבל, אבל יש לה את הגמישות, אם לא מולו, לפתוח כמה רחובות ולהצדיק. אני חייב להגיד להצליק. לך שזה משהו שאני לא מבין, אני רואה אנשים, באמת, גולדה רשת מאוד מאוד, מאוד מצליחה, אבל... זה פשוט הם פותחים סניפים בסמיכות כזאת גבוהה, שזה רק עניין של זמן שמתישהו זכיין כזה או אחר לא ילך לו בגלל שיש כבר גולדה לידו. Okay. וכבר התרגלו ללכת לסניף הזה, והוא הולך ומשקיע בסניף חדש. Okay. מה אתה okay. תוחם כמשהו גיאוגרפי כשאתה מסתכל? הרי מצד אחד אתה לא יכול לבוא, יבוא מישהו ואומר, אני רוצה את תל אביב בשבילי. Okay. אתה מכיר את כל אלה שכאילו okay. Okay. הוא הולך okay. להשתלט על כל okay. גוש דן? <laughs> אז איך באמת קובעים אה, אזור, איך, איפה אתה מוכן להתפשר ואיפה אתה אומר לא, אם זה לא רדיוס של ככה וככה? כן, אז צריך לזכור שקודם כל באמת, כשאני ניגס, זו תורה שלמה, כל, כל, עולם, כל עולם אזור הזיכיון, אבל אה, אם אני לא יכול לסגור עיר שלמה, יש ערים שאני יכול לסגור אותן ולהגיד אני הזכיינה היחיד. אוקיי? זה מאוד משתנה בתחום. זה מאוד משתנה בתחום, זה מאוד משתנה בגודל, בגודל העיר. וכשאני נכנס לעיר לדוגמה כמו, לא ניקח את תל אביב, אבל בוא ניקח את העיר. אחרת, נאמר גבעתיים, אני נכנס לגבעתיים. והרשת באה ובהיגיון, אה, ובהיגיון אה, מתקבל, אומרת, אני לא יכולה לתת לך את כל גבעתיים כאזור זיכיון, אני צריכה לפתוח שם עוד סניפים. אז יש לי הרבה מאוד אופציות לבוא ולומר, לדוגמה, אין בעיה, אבל בואי תתחייבי לא לפתוח לי בשלוש שנים הקרובות סניף נוסף בגבעתיים. תני לי. לבנות, לבסס מוניטין, תני לי להגיע לאיזשהו היקף מסוים. אבל רשת שהיא בצמיחה, היא לא תסכים שלוש שנים עכשיו לקפוא על השמרים. זה מאוד תלוי, זה מאוד תלוי. זה מאוד תלוי, כי אם אני אחד הזכיינים הראשונים, אז מה יש לך לרוץ לגבעתיים? יש לך מספיק mm, הרימותי, לכי תרוצי לרים אחרים, אחרי זה תחזרי אליי לגבעתיים. וגם אז, אני ארצה לנסח את ההסכם בצורה כזאת, שמאפשרת לי משלוחים, ומגדירה מה קורה אם נכנס זכיין נוסף, ועד שנכנס זכיין נוסף אני יכול... לעשות שליחויות בכל העיר גבעתיים, ואולי אפילו מעבר לגבעתיים, לרמת גן, אם זה בטווח ההיגיון. כמה ניואנסים, זה פשוט מטורף. כי אם אני לא כותב את זה, אני אקח לדוגמה את הנושא של שליחויות. הרי רמת גן גבעתיים הן סמוכות. נכון. אם אין זכיין ברמת גן, ומה שאני עושה לו של... שליחות, אין איתו בעיה עכשיו, נגיד של אוכל חם או אוכל קר, אין בעיה בלוחות הזמנים. למה שאני לא אשמור על האופציה? לעשות עכשיו משלוחים לפחות לחלק מרמת גן שגובל בסניף שלי, יכול שהסניף שלי הוא על הגבול של רמת גן גבעתיים. מבחינתי לנסוע לרמת גן, בוא נגיד שהסניף שלי ברחוב ביאליק, ב... ביאליק? לא, בוא ניקח... אה, הסניף שלי ברחוב... אה, כן, ביאליק. ויש לידי את רחוב ויצמן בגבעתיים וכל הפינה, אנחנו נראה... כן, כי זה כי מרחק של דק, אח... כמה דקות נסיעה. כמה דקות נסיעה. איזה סיבה שבעולם יש לי לא לעשות... זה רק עניין של הגדרות זה רק, בהסכם. זה רק עניין של הגדרות בהסכם. אני נבר... רוצה להתקיל אותך עם משהו חדש, אתה יודע, עד לפני כמה שנים אף אחד לא צפה את זה. רשת, מי מחליט, האם סניף או רשת מחליטים אם להיכנס לוולט. אני עכשיו זכיין של נגיד גלידה גולדה, ונגיד שהם לא החליטו להיכנס לוולט, אבל אני בתור זכיין כן רוצה להשתמש. האם... שימוש במשלוחים, נגיד והייתה לי הגדרה של משלוחים, שלי מותר לעשות משלוחים, האם מותר לי להשתמש בשירות חיצוני כמו וולט, שעכשיו הוא יכול להפר את תז... ההסכם שלי מול האחרים, כי וולט, הם עובדים לצורך העניין כל גוש דן, אני מותר לי לעשות רק גבעתיים, אבל מי שמזמין דרך וולט יכול להזמין ממני גם מתל אביב. יש פה בעייתיות מאוד מאוד גדולה, אני מאמין שלפני שלוש, ארבע שנים שעשית הסכמים, לא הכנסת סעיף וולט, תן ביס וכאלה כגופים חיצוניים. כן, מי, מי שמחליט על אופן בניית מערך המשלוחים הוא הרשת ולא הזכיין. כשאני נכנס לרשת, הרשת יודעת איך היא עובדת במשלוחים. זה עניין מהותי, האם אני כזכיין מקים מערך משלוחים עצמאי שלי, או שאני עובד עם אחד מה, מהגופים. אני לא נכנס כרגע לכל נושא ה... עבודה עם וולד, כמה היא משאירה לזכיין, כמה היא לוקחת מה, מהרווחיות, כי יש פה השלכות משמעותיות גם על עבודה עם הגופים האלה. בדרך כלל ההחלטה תהיה החלטה של הרשת, ואני צריך לעבוד לפי מה שהרשת קובעת לי. ואם יש לי אזור משלוחים, אני לא יכול לצאת מאזור המשלוחים. אם עכשיו מזמין מישהו מתל אביב אני נמצא ברמת גן, ויש סניף בתל אביב, בסוף ההזמנה הזאת צריך לצאת מתל אביב. אז הרי שתפתור את זה במערך של קבלת הזמנות, שתדע, שידע לווסת את ההזמנה. ואם אני זכיין שקיבל טלפון ישיר, אני צריך להגיד לאותו, לאותו אדם שרוצה להזמין, שאני מתנצל, אני לא יכול לשרת אותו מכאן, בואו ניתן לך את הטלפון של הסניף בתל אביב. אם אני לא עושה את זה, אני בהפרה של הסכם. אני בהפרה של הסכם. מדהים. טוב, חברים, מדהים. אז קודם כל, אני חושב שלמדנו היום כמה... פתלתלה הדרך לעשות הסכם מוצלח. מסקנה ראשונה זה לא לחתום על מזכר הבנות כי זה הסכם משפטי לכל דבר. לקרוא okay. ולקחת בעל מקצוע שילווה אתכם כדי לקבל את ההחלטות הנכונות שלכם. ולא ללכת למהלך כזה בלי מישהו שהוא באמת מקצועי מהתחום כי יש כל כך הרבה ניואנסים שבן אדם שהוא עורך דין לנושא, לא יודע מה, נדל"ן או דיני אישות לא ידע להגדיר לך את טווח המשלוחים והשנים וכל הדברים האלה. נכון. בוא, נ, בוא ניגע בקצרה רק בכמה נקודות, ניתן כותרות לדברים, אוקיי. לדברים חשובים נוספים. אמר, שיזכירו לנו לדבר על זה בפעמים הבאות. שיזכירו, אמרנו מזכר הבנות, לא לחתום עליו מראש. אמרנו שבפנים נכנסים הרבה מאוד סעיפים כמו אזור זיכיון, אזור משלוחים. הדברים האלה, יש הרבה מה להעיר שם מבחינת הערות, ולכן אני מעדיף להשאיר את זה להסכם. בשלב יותר מאוחר, או לתת לעורך הדין שלי להשתפל כבר במזכר הבנות mm -hmm. בסעיף. נושאים שקשורים לתקופת ההסכם, אני רוצה תקופה כמה שיותר ארוכה, ככל שתקופת ההסכם יותר ארוכה, ככה השווי הכספי של הזיכיון שלי יותר... הוא יותר גדול, אם נותנים לי שמונה שנים, אני רוצה עשר, שתים עשרה, חמש עשרה שנים, כמה שאני אוכל לקבל עדיף לי, <gum> בסוף אני ארוויח במכירה, כי יהיה יותר שנים למי שיבוא אחריי וייכנס בנעליי, ולא ייקחו ממני דמי חידוש מיותרים. גם שם ניתן לטפל. כל נושא התמחור, איך מתמחרים לי, האם כשאני קונה פרודוקטים מהרשת, בכמה אני קונה? מה מדיניות התמחור כלפיי? האם לרשת מותר להעלות מחירים? אסור להעלות מחירים? עד איזה גבול מותר להעלות מחירים? תורה שלמה של עולם המחירים? נכנסת לפעמים למזכר הבנות, סוגרים אותי שם, אבל גם אם לא, יש הרבה מה לעשות בתוך ההסכם בשביל לטפל, להגביל, שלא ייווצרו אנומליות, וצריך מאוד מאוד להיזהר מהנקודה הזאת. אה... נקודה נוספת זה נושא סיום ההסכם, כשאני מסיים את ההסכם. כל נושא היכולת שלי להעביר את הזיכיון, האם מותר לי למכור, אסור לי למכור, איזה סעיפים מגבילים יש אליי. אני ארצה שיהיה לי כמה שיותר גמישות, שאף אחד לא יוכל לבוא ולהגיד לי, אתה לא יכול למכור, אתה לא יכול להרוויח.